אזרחי ישראל, אלו ימים של הכרעה. אנו עומדים בפתחו של פרק חדש במערכה להבטחת עתידנו. צה"ל יצא הלילה למבצע עם כלבי לתקיפת האיומים האסטרטגיים של איראן על מדינת ישראל. אנו במערכה היסטורית שלא הייתה כדוגמתה. זוהי מערכה גורלית למניעת איום קיומי מצד אויב המבקש להשמידנו. יצאנו למתקפה כי הגיעה השעה. הגענו לנקודת האל חזור. אל המבצע אליו יצאנו הלילה נערכנו זמן רב. מדובר בהיערכות חסרת תקדים של כלל הזרועות והאגפים שהגיע לבשלות אל מול איום אמיתי וממשי. בעת הזו אני מבקש בשמכם לחזק את חיילי צה"ל וכוחות הביטחון אשר פועלים בנחישות והתמדה בזירות קרובות ורחוקות מאוד. הם מגנים בגופם ובנפשם על כל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו מגייסים עשרות אלפי חיילים ונערכים בכל הגבולות. אני מזהיר שכל מי שינסה לאתגר אותנו ישלם מחיר כבד. מעבר לטכנולוגיות, אמצעי לחימה ושיטות הפעולה, אנו נושאים איתנו אלמנט ייחודי נוסף, והוא הרוח הציונית והיהודית הפועמת בנו. בשם רוח זו ומתוך אמונה בצדקת הדרך, מעשינו ידברו.